ידוע הדבר שנבואה שנצטרכה לדורות נכתבה. אם זה לא היה אצל כל יהודי בכל יום, זה לא היה נכתב בתורה. תורה זה לא ספר סיפורים. מה שהתורה, הקדוש ברוך הוא ראה שכל יהודי צריך למשך כל ימי חייו, הוא כתב בתורה. אז אומר החויזה מלובלין, מה זה הצילה לי נם יד אחי? מה רוצה מאיתנו הקדוש ברוך הוא? מה התפילה הזאת? ויש לומר, הצילני, אומר החויזה מלובלין, תציל אותי מיצר הרע, שהוא גם מחופש לבעל תשובה וחסיד. כי מלמד לאדם חסידות ותשובה וסיגופים והכל באמת שלא כרצון הבורא ברוך. אומר ריבונו של עולם, תציל אותי רק מזה, ממה? מעבודת השם שהיא בעצם עשיו. עבודת השם שיצר הרע אומר לי, אבל היא לא כרצון הבורא. וזהו הצילני מיד אחי. הוא היצר רע שמראה את עצמו כאח לי, דורש שלומי וצדקתי. ומיד עשיו שבאמת הוא לרשעתי. באמת הוא לרשעתי, הוא לא מתכוון לטובתי. שמה? אז אומר הרב, שהנה עם כוונתי בעבודת השם שלא לשם שמיים, כי אם פנייה אחרת, קורא זה חובת הלבבות עובד עבודה זרה, וקשה יותר מעבודה זרה. ועל כן כל מה שעובד יותר לשם ועושה מעשים טובים יותר, הוא עובד עבודה זרה יותר חלילה. הוא אומר, אחוי זה מלובלין, חובת לבבות לימד אותנו שאם אני עושה איזה משהו לשם עם פנייה, עם איזה מחשבה חיצונית, לא למען השם, אני עושה את זה כדי שיעריך אותי, שישבחו אותי, שיקבל איזושהי תשועה מהמונים, אז הוא אומר, חובת הלבבות, הרי הוא יותר גרוע מעובד עבודה זרה בארבע אופנים. אז אומר, אחוי זה מלובלין, אם כן כל מה שאני אלמד, כל מה שאני אעשה מצוות, זה רק עובד עבודה זרה יותר גדול אני אהיה. כמה שאני אעשה יותר עבודת השם, אני יותר עובד עבודה זרה. אם אני מעריך בתפילה כדי שאני רוצה לקבל שבח מהאנשים, איך הוא מעריך בתפילה, איזה תפילה יש לו איזה. הוא באמת אוהב את השם זה. אז אני עובד עבודה זרה, וגרוע עובד עבודה זרה. אם אני מדבר בנימוס לאשתי ליד אנשים כדי שיגידו איזה מנומס הוא, איזה בעל דרך ארץ הוא, אבל באמת בבית אני לא מדבר אליה ככה. בבית אני מדבר אליה בתקיפות. אז אני עובד עבוד עזרה, וכל מה שאני אעשה בזה, אני נקרא יותר עובד עבוד עזרה. וזהו פן יבוא ויקן יהם על בנים, פן ידריך אותי בעבודת השם בתשובה ומעשים טובים, ובזה הוא מכה אותי חלילה. זה הקהה שלו. איך הוא מכה? מה זה אמם? זה תשובה. בנים זה מעשים טובים. זה המכות שלך שהוא נותן לך. תלך לעשות מצוות, תלך לעשות עבודת השם. אבל זה בעצם המכות של האדם. שזה מחיק אותו, זה מחיק אותו מהשם. וכל כמה שעובד יותר את השם, הרי הוא עובד עבודה זרה יותר חלילה. כן, יותר עובד עבודה זרה השם ירחם. אם יש לי איזושהי פנייה, יש לי איזושהי פנייה בעבודת השם, אז חס ושלום, אני עובד עבודה זרה יותר גדול. אחרי צריך להתפלל השם, הצילני, בונו שלום, רק תציל אותי מיד אחי, תציל אותי מהמצוות האלה. תציל אותי מעבודת השם הזאת, שהיא בעצם עשה בשבילי. כן? ואתה אמרת היטב היטיב איתך, פירוש, יהיה עושים לך טובות, שהן טובות, ולא שהן אינן טובות. על זה אמרו הבא ליתר מסעים אותו. ושמתי את זער חומר, אחוי זה מלובלין, עם המעשים טובים, כחול הים, שמגן על הים שלא יצא לחוץ. כן, תגן עליי שלא ימשיך עם מעשים טובים להתרחק מהשם חלילה על ידיהם. יש אנשים עושים מעשים טובים, אבל הם מתרחקים מהשם. מתרחקים. על כמה שהוא עושה יותר מעשים טובים, זה יותר מרחיק אותו מהשם. כי את המעשים טובים שלו עושה לא לשם, הוא לא רוצה להתדמות להשם, הוא לא רוצה להיות כמו השם. נקרא לשם השם. הוא עושה את המעשים טובים לשם פנייה. כמו שאומר בלוי יצחק ברדיצ'ב, כותב בקדושת הלוי, אם האדם לומד לשם להיות תלמיד חכם, כל לימוד שלו מתרחק יותר מהשם. אם אדם לומד להיות תלמיד חכם, מה רע בזה להיות תלמיד חכם? אומר, כל יום מתרחק מהלימוד שלו, מתרחק עוד קצת מהשם. כל שעושה איזה משהו לשם פנייה, עבודת השם שלו הזאת מרחיקה אותו מהשם. איך הוא אומר? לכן כותב הרשש, רבי שלום שעבי בספרון הר שלום, אומר רבנו הרשש הקדוש, כן, ולפיכך, עניין המידות הרעות קשים מן העבירות עצמם במאוד מאוד,
כי יותר צריך להיזהר מהמידות הרעות, יותר מה קיום מצוות עשה ולא תעשה. כי ביותו בעל מידות טובות, בנקל יקיים את כל המצוות. בזה תבין הדברים המתאימים שאמרו חז"ל, כי ענווה בשפלות מביא מדי רוח הקודש. ולא אמרו את זה על קיום המצוות. לא אמרו שמי שיקיים מצווה פלונית יהיה לו רוח הקודש. לא אמרו את זה. אז שום מצווה שבתורה לא אמרו שאם תעשה אותה, יהיה לך רוח הקודש. אומר הרשש הקדוש, על מה אמרו? מי שהשפלות. מה זה שפלות? כל מי שהוא רואה, הוא מבין, זה יותר טוב ממני, זה יותר צדיק ממני. זה עובד את השם יותר ממני. אשתי פי אלף יותר טובה ממני. השכן שלי החילוני הזה הוא פי מיליון יותר טוב ממני. פי מיליון יותר טוב ממני. הלב שלו טהור יותר ממני. שפלות לפני כל אדם. ושפל רוח בפני כל אדם. אז אומר הרשש, תבין למה אמרו חז"ל שזה רק מביא את הרוח הקודש. רק זה מביא את השכינה. לא אמרו את זה על שום מצווה שבעולם. אומר הרשש הקדוש. ובזה תבין דברים המתאימים שאמרו חז"ל בעניין המידות, כי הענווה והשפלות מביאים לרוח הקודש ושורה עליו שכינה. ולא אמרו, לא זכרו בהם קיום המצוות, אלא המידות הטובות. וכן אליהו אמר, אין התורה מתפרשת אלא מי שאינו קפדן. אליהו הנביא אמר, למי אני מגלה את התורה? את האמת של התורה, מה שהשם באמת רוצה מהתורה. מי שלא מקפיד על שום דבר. לא גייצו לו את המכנסיים בשבת, גמרו לו את המים החמים לפני שבת, אין לו מים חמים להתקלח, בא לבית, אשתו לא עשתה אוכל, הגבאי לא העלה אותו מפתיר. אז מי שאינו קפדן, התורה מתגלה אליו. או מי שקפדן, הוא לומד את מה שכתוב בספרים, אבל זה לא התורה. זה השכל שלו, זה לא מה שהשם רוצה. הוא לא מבין מה השם רוצה מהאדם. הוא לומד משהו מסוים, הוא לא מבין מה השם רוצה מהאדם. אין התורה מתפרשת, אלא מי שאינו קפדן. זהו זה. אז אומר הרשש, שלום שרעבי, צריך לשים לב לזה. ולא זכרו בהם קיום המצוות, אלא המידות הטובות, ושים עיניך לדברים האלו ותצליח. והבן את זה מאוד, אומר הרשש. כי היסוד של כל המצוות, כל קיום המצוות, הם המידות הטובות וכן בהופכה. היסוד של כל קיום המצוות, המידות הטובות. וכן בהופכה. לכן מי פה ישכח להניח תפילין יום אחד? ישכח להניח, לא ניח תפילין יום אחד. כמוך, שכנת תפילין. איזה צער יהיה לו, נהיה שקיעה את החמה, הפסיד תפילין היום, איזה צער. מי פה יהיה לו צער שהוא קינה בחברו היום? נורא שטויות, מה, סקיניתי בו, אז מה קרה? מי פה יהיה לו צער שחילל שבת, בטעות הדליק אור בשבת, אפילו בשוגג, הדליק אור בשבת, הוא טלטל מוקצה בשבת, הוא סחט סמרטוט בשבת, איך הוא יצטער? איך הוא יצטער? מי יצטער בעולם על זה שהוא זלזל בחבר שלו, הוא אכל באיזה מקום לא ניקה אחריו, עבר על הדידות הטובות? בכלל לא ישים לב לזה אדם, שטויות, כולם עושים את זה, אז מה? ואומר רבנו הרשש הקדוש, כי יותר צריך להיזהר מהמידות הרעות, יותר מקיום מצוות עשה ולא תעשה. זה צריך להדאיג אותך יותר מזה. זה צריך להדאיג אותך. ריבונו של עולם, מה זה? אם אין לי מידות טובות, אז מה? כל עבודת השם שלי רק תרחיק אותי מהשם. אומר, אחרי זה מלובין, נצלה מיד אחי. מיד עשיו, קיים מצוות, אבל עם תרבות של עשיו, יבוא ויקן יהיה מלבנים, זה מכה אותי, המצוות האלה מכות אותי. אומר אחוי זה מלובין, זה מרחיק אותי מהשם. זה גורם לי יותר פירוד מהקדוש ברוך. לכן, התפילה של יהודי צריכה להיות כל הזמן, ריבונו של עולם, הצילני, רק תציל אותי מזה. תציל אותי מעבודת השם כזאת. מצווה צריכה לחבר אותך להשם. נוצבת, אתה והשם חתיכה אחת. על מתי? כשאתה מקיים אותה עם מידות טובות, לא לשם פנייה. אין לך שום פנייה במצווה הזאת. הוא בא ראשון לבית הכנסת. למה הוא בא ראשון לבית הכנסת? הוא רוצה באמת להיות כמו השם. הוא מתגעגע להשם. הוא לא עושה את זה כי... כאילו כולם איזה צדיק, פותח את הבית כנסת, איזה... אתה עושה את זה בלי שום פנייה. פלל לזה כל הזמן להשם, השם, תציל אותי מהפניות.
תוציא אותי עם המחשבות הרעות האלה. שאם כן, אני מכל עבודת השם שלי, אני מתרחק ממך. לכן אומר הרב הקדוש מברסלב הקדוש, ולכותב מוהר"ן, כותב הרב, שידע לו האדם, כך הוא כותב, עיקר הגדולה בתורה היא השפלות. אומרים, זה גדול הדור, זה גדול, זה גדול. מה גדול? הוא יודע הרבה ספרים, הוא קרא הרבה ספרים. לא. זה לא גדולה. זה לא גדול. עיקר הגדולה כלפי שמעיה זה כמה אדם יותר שפל. כמה הוא רואה יותר אנשים, מבין, הם יותר טובים ממני. הם פי אלף יותר טובים ממני. אפילו זה שרימה אותי יותר צדיק ממני. למה? הוא רימה אותי פעם אחת, כמה אני רימיתי בחיים האלה. כמה אני רימיתי, וואי וואי. אפילו אדם רימה אותו, עקץ אותו. הוא יותר צדיק ממני. הוא יותר טוב ממני. זה עיקר הגדלות. אצל השם נקרא אדם גדול. מה זה אדם גדול? שמתחשבים בדברים שלו בשמיים? שפלות. שפלות. מה תראו שפלות? מה זה שפלות? שפל רוח בפני כל אדם. כל אדם יותר טוב ממנו. יותר טוב ממנו. אפילו הגנבים, הרמאים, האנסים. במשה קורדובר אומר, אפילו הבעלי חיים, אפילו הכלבים, החתולים. אפילו כלבים, הוא רואה כלבים ברחוב, אומר, אלה יותר טובים ממני, הכלבים האלה. הכלב הזה לא מורד בשם, אני מורד בשם. כמה אני מורד בשם, הכלב הזה, קציבו אותו לתפוס חתולים, הוא כל היום תופס חתולים. קציבו אותו לנבוח, הוא כל היום נובע. אני מורד בשם, אני. הכלב הזה יותר טוב ממני. כמה שאדם יותר בשפלות, הוא יותר גדול אצל השם. לא כמה יותר מתפלל, לא כמה יותר עושה מצוות, לא כמה יש לו ידע בתורה. אין לזה קשר. עיקר הגדלות אצל השם הוא השפלות. וכן מצינו אצל השם, כל מקום שאתה מוצא גדלותו, אתה מוצא על ותנותו. הגמרא אומרת, מה זה אתה מוצא גדלותו, אתה מוצא על ותנותו? כי עיקר הגדולה הוא השפלות. עיקר הגדולה, יש אנשים שמסתובבים ברחוב, הם הכי גדולים אצל השם. למה אף פעם הוא לא מהיר לאנשים? פעם לא מבקר את הבריאות, מי אני שאני אעיר להם בכלל? הם פי אלף יותר טובים ממני, הם פי מיליון ממני. פעם לא, אין לו תרעומת על אשתו בלב. מי אני אעיר לה, אני אתן עליה תרעומת. הם פי מיליון ממני. לכן אומר הרב ליקוטי הלכות. אומר הרב, כל העולמות נבראו בשביל כבוד השם. כל הנברא בשמי לכבודי בראתי. ואי אפשר לתת כבוד להשם, כי אם כשממעט כבוד עצמו. כמו שאם אתה רוצה לכבד מישהו, אתה הולך מביא לו קוסטה, אתה מלביש לו חולצה, אתה קונה לו משהו, משרת אותו. אתה מעט את הכבוד שלך כדי להרבות את הכבוד שלו. ככה אצל השם. אתה לא יכול לתת כבוד לשם רק כשאתה תמעט את הכבוד שלך. מכניס לעצמך בראש איזה שפל אני, איזה בזוי אני, איזה חדל אישים אני, איזה מידות רעות אני. איזה נבזה באנשים אני. כמה שאתה תכניס לעצמך יותר את זה בראש, אתה יותר מכבד את השם. אומר הרב ליקוטי הלכות. כי אי אפשר לזכות, כל העולמות נבראו בשביל כבוד השם, ואי אפשר לזכות לזה, כי אם שמעט כבוד עצמו לגמרי, ויודע פחיתותו ושפלותו, בחינת נבזה בעיניו נמאס, ותראה השם מכבד. נבזה בעיניו, מסתכל במראה, גועל נפש, מי אני מסתכל במראה? מה יש לי תלונות על ההוא שהוא רימה אותי, שהוא קבע איתי והוא לא בא? מה אני, שאני אתן עליו תלונות? אני מושא להסתכל עליי במראה בכלל. אני. כמה שאדם מבין את זה יותר, הוא יותר גדול אצל השם, נראה לכם. עלמא דשקרא לא מתנהל ככה, עולם השקר לא ככה. עולם השקר זה מי שיש לו יותר שכל, הוא יותר כבדות. אבל לא, אצל הקדוש ברוך הוא בדיוק הפוך. אצל הקדוש ברוך הוא הגדול האדם, הגדול באנשים, הגדול בבריאות, מי זה? גם הוא יותר שפל. גם הוא יותר שפל. והוא מביא המגיד ממזריץ'. ראינו פעם אחת הבעל שם טוב בחדרו, הועד מאוד מאוד, כך אומר המגיד ממזריץ'. ברוך הוא מזריץ', תלמידו הגדול של הבעל שם טוב הקדוש. אומר, ראינו את הבעל שם טוב, הועד, הועד בחדר שלו, כולו הועד. ישאלנו על כך, ענה ואמר,
כמה יגיעות צריך האדם שיזכה לגילוי אליהו פעם אחת במשך ימי חייו? כמה צריך האדם להתייגיע בעבודת השם שפעם אחת יזכה לגילוי אליהו? וכמה יגיעות צריך עד שאליהו הנביא בא אליו כל יום? וכמה האדם צריך לעבוד את השם בקדושה, בתערה, באהבת השם, בקבלת האיסורים, באהבת החברים, באהבת ישראל, עד שאליהו הנביא יבוא אליו כל יום? וכמה יגיעות צריך שיהיה אליהו הנביא עומד בחוץ וממתין לו ואינו נכנס אליו ברשות? אומר מה השם טוב, כמה הגיעות צריך לעבוד הזה שאליהו נביא יבוא אליך כל יום והוא יחכה בחוץ עד שתגיד לו כנס. זה היה מה השם טוב, עד שלא אומר לו כנס לא נכנס. ועם כל זה, בהירור קל של גאווה מפסידים את הכל. מאחרי שעבדת שנים, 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 שנים עבדת. והנה יהיה הנביא בא אליך כל יום, מחכה פתח הדלת שתגיד לו, יבוא. יבוא, ברוך הבא בשם השם, כנס אליהו. עירור קל של גאווה, מה זה קל? אני יותר טוב מהרב ההוא, אני יותר טוב מפלוני, אני יותר למדן ממנו, אני יותר חכם, אני יותר חזן טוב, אני יותר איש חסד, אני יש לי לב יותר נקי, אני יש לי לב יותר צל... עירור קל של גאווה, הפסדת את הכל, חזרת להיות איש הכי פשוט בעם ישראל. תתחיל לעבוד מחדש עכשיו. עירור קל, אומר רבי השם, עירור קל, נכנס לי מחשבה בראש שאני יותר טוב ממישהו. עירור קל, אני יותר טוב מהמנהל שלי, זה נואב, זה גנב, אני אומר. ואני יותר טוב מהפוליטיקאי, הוא רמאי, הוא נוכל, אם אני הייתי, אני לא הייתי כזה. אתה חושב שאתה יותר טוב ממישהו? גם אם היית רואה את אליהו נביא כל יום, היית כזה קדוש, אליהו נביא בא אליך כל יום, מחכה לך ליד הדלת, שתגיד לו תיכנס. איזה לבעל שם טוב הקדוש, איזה מתוק הבעל שם טוב. איך הוא אמר להם את זה? אני רועד, אני רועד. אם ייכנס לי מחשבה הכי קטנה שאני יותר טוב ממישהו בעולם הזה, אני נזרק מכל המדרגות אצל השם. ואיך אנחנו הולכים במחשבה, איזה רמאי זה, איזה נוכל זה, איזה גנב זה, איזה... באיזה קלות אנחנו, יש לנו הרהורי גאווה. אני יותר טוב מזה, אני לא כמו, הלוואי הייתה כמוני, הלוואי אשתי הייתה חצי ממני, הלוואי חמי היה כמוני, הלוואי. איזה קלות אנחנו הולכים, השם. מאבדים את הכל, כל מה שהשגנו, עוד אז הכל מאבדים, הכל יורדים ללמטה, לתחתית, תחתית. אדם קם חצות, בית כנסת, התפלל, עשה תיקון חצות, קרא תהילים, קרא זוהר, קרא זה וזה. בא איזה מישהו, בא איזה ישיר משה, אז ישיר משה בא לבית הכנסת ועולה חזן, מה אומר לעצמו? תראה מה זה אותו מעלים חזן, אני פה מחצות. בשנייה אחת זרק אותך השם לאחד למטה לתחתית. אתה חושב שאתה יותר טוב ממנו שאתה קמת בחצות? תועבת השם גבלים. אומר רבי השטוב, הוא היה רועד בחדר, אומר רבי מזריץ, הוא היה רועד. עד שאדם משיג דרגות בעבודת השם בהירור קל של גאווה. זה התפילה שאומר יעקב צילן, הנה מיד אחים, יש מצוות שהם איסה ומכות אותי המצוות האלה. פן יבוא ויקני, זה מכה אותי המצוות, מחיק אותי מהשם המצוות האלה. פן יבוא ויקני, הם זה התשובה, הם לבינה תקרא. בנים זה תולדות, זה מעשים טובים, זה מכה אותי. אומר אחוי זה מלוני. אם כל אדם צריך לעבוד על השפלות, כי זה ראש לכל המידות, אומר הרמק. והנה עיקר הענבה שלא ימצא בעצמו ערך כלל ויחשוב את עצמו שהוא עין עד שיהיהו בעיניו הבריאה השפלה שבכל הנבראים הוא בזוי ומאוס מאוד ואפילו מבעלי חיים. רמק רמק רבי משה קורדובר, זה מה שהשם מבקש מהאדם, תכלית רצון השם מן האדם היות האדם ענב. לא רוצים לך שתהיה חכם, לא גדול, לא נבון, לא בעל צדקות, לא רוצים לך כלום, אני רוצים לך דבר אחד, שפלות, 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 שפלות. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מה... לא רוצים לך כלום יותר. זה פריקו לתורה כולה, אומר הכלי יקר. תחליט רצון השם, אם תיקח את השם, תעשה טוטל, סיכום, סך הכל, מה השם רוצה ממני. למדתי תורה, עשיתי צדקות, הנחתי תפילין, שמחתי שבת. מה הוא רוצה ממני? שפלות. כי
כי כל היצרה זה בגאווה, זה ברוממות. איך אומר גאון עוזנו אחידה בספרו לב דוד? כי לא בחר השם בישראל משום שמקיימים את המצוות. לא, השם לא בחר בנו איזה עושה מצוות, שגם האומות מקיים מצוות. ולא משום שישראל משבחים את שמו, שגם באומות משבחים את שמו, גם הם שרים לשם. גם הם שרים, משבחים, מזרח השמש עד מבואו, כולם שרים לשם. אין שלא שרים לשם. ראינו קושים בשדה התעופה, עומדים שרים בקדוש ברוך הוא, שרים לאלוקים, שרים שירים, כולם מוחאים כפיים, שרים לאלוקים, בשדה התעופה. למי אתם שרים? גד, לגד. לגד. שרים לקדוש ברוך הוא, שרים לשם. קושים. קושים, כולם ילדים, קטנים, נשים, גברים, כולם יושבים, מוחאים כפיים, שרים לשם. כולם, אומר יחידה, כולם משבחים את השם. אין אחד מי שלא משבח את השם. לא, לא יודעים עברית, באנגלית. לא יודע, לא מבין, אבל הם שרים, שרים. שרים, שרים נשים, כן. כן, אז אומר הגאון חידה. כן, ולא בחר בנו השם, אלא משום שישראל שפלים. אתה יכול להרגיש נמוך מכל האדם, שזה אני בחרתי בך. אומר החידה, ועיני בשר לו כליותיו השתונן. זה בפירוש ההתמר, כי מי שמקיים מצוות ומשבח את השם, אם אין לו שפלות, הרי הוא ככל הגויים. אומר החידה, אדם קיים מצוות, אדם שר לשם כל יום, עולה חזן, עושה לקדוש ברוך הוא מקמים, לאל ברוך נעימות איתנו, עולם מלך אל חי וקיים, זמירות יומרו ותשבחות ישמיעו, כי הוא לבד מרום וקדוש, פועל גבורות, עושה חדשות בעל זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא עוד נורא תהילות, אדון. כל היום שר לשם, כל היום שר לקדוש ברוך הוא, עושה מצוות, אומר הגאון חידה, ומקיים מצוות ומשבח אליו יתברך, אם אין לו שפלות, הרי הוא ככל הגויים. אתה ואבו מאזן אותו דבר. רב חידה לב דוד, פרק 32, אל תאמינו לי, תסתכלו. פרק למד בית, פרק הלב. אומר החידה, מה זה, אם אין לך שפלות, אתה לא מסתכל על הגנבים, על הרמאים, על האנסים, על הרוצחים. יותר טובים אני, מה, אם הוא חוטא, הוא שוגג. הוא שוגג, הוא לא למד כמוני, אני למדתי, אני לא יודע. גם ליברמן, כן. אין אחד בעולם שאני יותר טוב ממנו. אין. אין אחד בעולם, כולם יותר טובים ממני. אין אחד בעולם, כך כתוב. מכל האדם אשר על פני האדמה. איזה הודי בבומביי, ואיזה תאילנדי בתאילנד, ואיזה שהוא, אני יודע מה, צרפתי בצרפת, אוכל חזירים ושרימס, הוא יותר טוב ממני. הוא לא למד מזה הקדוש ברוך הוא, אני למדתי, אז השם ממה, מחייב אותו פחות מה שמחייב אותי. כל אדם בעולם יהיה גדול ממך, כך כתוב, מה, לא כתוב ככה? אצלי בסידור כתוב ככה, בגרת הרמב״ם. אצלכם לא כתוב את זה בסידור? מחוק? תכתוב, סימאי, תכתוב, כך כתוב. ושפל רוח בפני כל אדם, שני אבות, לא כתוב בפני כל אדם? כל אדם שתהיה מסב עמו, אומר הרמב״ם, כל אדם שתשב איתו, יהיה בעל מעלה יותר ממך. מי שאתה נפגשת, המשגיח של הבן שלך, הילד הזה בא נותן לי מוסר, מי זה הילד הזה בכלל? בחור בן 20, עשו אותו משגיח בישיבה, הוא יבוא איתן לי מוסר. אין, שמע אותו, למה לא? אומר רבנו, בחי, איך יודעים אדם אם יש לו באמת שפלות? נהנה לשמוע ביקורת. אומר רבנו, בחי, בספרו על התורה, רבנו בחי על התורה, איך יודעים אדם יש לו ענבה? נהנה לשמוע ביקורת. אשתו אומרת לו, אמרתי לך, תפסיק כבר לשים את תמצית תה בקיר. אומר לו, עוד פעם זאת נודניקית הזאת. אין לך שפלות אתה. מה את אומרת? כן, אני שם את זה, אני... טוב, טוב שאת אומרת לי.
בא הגבאי, הוא אומר, שמה, אתה צועק יותר מדי ממני, שמירה בו פה, אתה מוציא אותנו מרי. מה, באמת? הוא אומר, אלא, הגבאי הזה, מי הוא בכלל שיגיד לי מה לעשות? אני הייתי בכנסת הזה לפני שהוא בא לפה בכלל. אומר רבנו בחיי, איך יודעים אדם שיש לו שפלות? אומר, אדם שיש לו אהבת התוכחה, אהבת הביגורים, נהנה, תוכיח אותי, תגיד לי, איפה אני לא בסדר? נהנה. הוא אומר ככה, רבנו בחיי, תקשיב. אומר רבנו בחיי. ואהבת התוכחה אצל האדם, הוא אות ומופת על האדם שהוא בעל המידות הטובות. אהבת התוכחה. מה מי שאומר לו, איך אתה נוהג את זה? אתה צודק, אתה צודק, איך אני נוהג? לא, יאללה, יאללה, סע, סע, סע. לא, אתה צודק, אתה צודק. בן שלו בא, אמר לו, אתה לא אבא, אתה לא... מה, באמת, אני לא אבא, כן? טוב, אתה אומר לי, אני אשתנה, אני אשתנה. אהבת התוכחה, הוא נהנה, הוא אוהב את זה, כמו שאדם אוהב גלידה. כמו שאדם אוהב סטייקים. נהנה שמישהו אומר לו ביקורת, לא משנה, נכונה, לא נכונה. תגיד לי ביקורת, תגיד לי. זה אות על המידות הטובות של הבן אדם. אמר, כל מה מעירה לי, כל מה מחפשת אותי. אדוני, המצוות שלך זה עשיו. מיד אחי, מיד עשיו, נדע לך, חבל. מרחיק אותך מהשם, כל המצוות שלך מרחיקות אותך מהשם. כל מצווה שאתה עושה, אתה מתרחק עוד יותר מהשם. תרחק עוד יותר מהשם. אומר החוזה מלובלין, קראתי לכם. לכן, אומר רבנו החידה הקדוש, אומר רבנו החידה, ואם אין בו שפלות, הרי הוא ככל הגויים ולא עשה כלום. ולכן גאווה דוד המלך בתהילים, מזמור לו גאווה ליבי, בסימן קופלה מדה, לפגימטריה, סמך בהם, א' למד. כל הסתרה אחר, כל היצרה נמצא באיזה שדם מרגיש, אני יותר צדיק מזה, אני יותר חכם מנו, אני יותר מתפלל יפה מנו, אני יותר נדבן מנו, אני יותר בעל ערך מנו, אני. זה כל הסתרה אחר, תדעו לכם. זה כל הסתרה. הייתי שם בלוס אנג'לס, נתתי להם אמונה, כולם קיבלו. נתתי להם שלום בית, כולם קיבלו. רק דיברתי איתם על ענבה שהעובד שלך אפרוקני הזה, אפריקני הזה, יותר טוב ממך. וואה, זה קמו עליי כולם, איזה מלחמו. לא מוכנים לקבל. מה? יותר טוב ממני, אני חכם, הוא טמבל, אני. זה היצרה, זה היצרה, תדעו לכם. אדם מוכן לעשות הכל, להאמין בשם, להיכנס לאש למען השם. אבל להגיד שזה השכן שלי יותר צדיק ממני ואני צריך להתכופף שיברך אותי? בחיים לא. הוא השכן הזה יברך אותי? הוא שיזמין לעירייה? כן, הוא יברך אותך. זה האדם אומר על פה השם, מי פה לא מוכן לקבל אותך השם? לא מוכן לקבל אותך. זה פרי כל התורה כולה, שפלות, שפלות, בפני כל אדם. כן. אז אומר הגאון חידה, ולכן גאווה דוד המלך בתהילים, מזמור לו גאווה ליבי בסימן קוף למד א', גימטריה סמך מם למד א', כי מי שהוא שפל אינו שולט בו. מי שהולך תמיד עם מחשבה, אני הכי נבזה בעולם, כמו שאומר הרמק, אני הכי נבזה, הכי מגעיל בעולם. הכי מגעיל בעולם זה אני, אין יותר מגעיל ממני. אחוי זה מלובלין אמר חידוש גדול מאוד. המגיד מקודשני שאל אותו, איך אתה אומר שאתה הכי נבזה בעולם ויש לך רוח הקודש? איך אתה רואה מתחילת העולם ועד סופו? ככה שאל אותו המגיד מקודשני את רבו החוזה מלובלין. אמר לו, איך אתה אומר שאתה הכי נבזה? אתה לא הכי נבזה, הוא ראה יש לך רוח הקודש, לי אין רוח הקודש. אז אמר לו, אחוי זה מלובלין חידוש, תקשיבו, אמר לו ככה. אמר לו, אחוי זה מלובלין. שמעתי מריביר, הרב מלובלין, שהיה מתמרמר מאוד שהוא גרוע מכל אדם בעולם. תראו מה זה צדיקים. יותר גרוע מאל-בגדדי, הוא ראש דאעש. אני יותר גרוע ממנו. הוא רוצח, הוא לא יודע, אני רוצה, אבל אני יודע. אני יותר גרוע מהוא מעזה, איך קוראים לו ראש החמאס. אני יותר גרוע ממנו, אני מביא את הטילים, הוא לא מביא טילים, אני מביא את הטילים לעולם. בגלל ישב זורק טילים על עם ישראל, רק בגלל ישב.
אז אחרי זה מלובלין אומר המגיד משמוז מקושניץ, שמעתי ממנו שהיה מתמרמר שהוא גרוע מכל אדם בעולם. ושאלתי אותו, איך אתה אומר שאתה הכי גרוע ויש לך רוח הקודש? אתה עומד פה מסתכל אומר מה יש בקצה השני של גליציה? איך אתה אומר שאתה הכי גרוע של רוח הקודש? אתה רואה? אתה חוזה? תשמעו איזה חידוש הוא אמר, חוזה מלובלין, ואמר לי שכל המדרגות שלו אינו בשביל זכות שיש לו, רק בשביל שחוטא הרבה, ואם כן אי אפשר שיהיה לו התנסות על אף אדם, ועל כן חנן אותי השם במדרגות שאף הפחות שבפחותים אם מכיר שפלותו זוכה לרוח הקודש. אומר אני כל כך חוטא שאין לי על מה להתנסות עליו בן אדם, וגם אדם שכולו עוונות אבל הוא מכיר את השפלות שלו שהוא בזוי והוא רואה כל בן אדם יותר טוב ממנו, אומר השם נותן לו רוח הקודש, כי הקדוש ברוך הוא יתנה את זה שפל רוח אני שכן, בעל עבירות, שודד בנקים, מה לא? אבל הוא שפל רוח, מישהו רואה אומר זה יותר טוב ממני, רואה את השוטר שחוקר אותו אומר זה צדיק, אני לא רוצה לומר זה כלב מנובל שוטר רשע, זה צדיק, אני רשע אני. אבל ישברו רגליים לחוקר הזה, או ניפגש עם החוקר הזה. לא. שפל רוח לפני כל אדם, השם ייתן לו רוח הקודש, אומר החוזה מלובלין. השם ייתן לו רוח הקודש, איזה חידוש זה של החוזה מלובלין. זה אומר המגיד מקושניץ, שאלתי אותו. אתם מבינים למה החידה אומר, זהו, זה מה שצריך לעבוד כל החיים, כל הזמן להכניס לעצמו מחשבות בראש, איזה נבזה אני, איזה נבזה. ורבי נחמן אומר, כשאדם הוא נבזה בעיני עצמו, נבזה בעיניו, נמאס, אז השם כל הזמן איתו. אם אין לו כל ניסיונות באמונה, הוא צולח אותה. כל ניסיון שעבור לו באמונה, הוא מדלג עליו. שרו מאמין בזה, למה השם איתו כל הזמן. אם השם איתך כל הזמן, שום ניסיון לא יקשה לך. אבל מה קורה? יצרה, אומר הזוהר הקדוש, מרים ליבו של אדם, מרים לך את הלב קודם כל, שאתה מרגיש את איזה משהו, וואי, למדתי, קמתי חצות היום, הייתי במקווה לפני התפילה, וואי, וואי, קמרתי את כל התהילים היום לפני התפילה, על הבטוח יהיה לי יום מוצלח היום. למה? אני משהו. אני משהו. ואז בא לו ניסיון הכי קטן באמונה, אשתו מתקשרת, אני לא יכול לקחת את הילדים היום לתלמוד תורה, תיקח אותם אתה ומתעצבן. למה? הרים לך את הלב לפני כן. הרים לך את הלב. שלום הרב, מה שלומך? אז זהו, זהו רבותיי. אז אומר גאון עוזנו אחידה, אומר רב חידה בספרו לב דוד, ולא בחר השם בישראל אל השם ענבים, כי על ידי הענבה ניצלים משורשי עבירות התלויים בלב. למה השם בחר בנו? יש לנו את היכולת להרגיש שפלים בפני כל אדם. בפני כל אדם, לא עוד ערבי ברחוב, הוא יותר טוב מני ערבי הזה. כן. משה רבנו, כל האדם אשר על פני האדמה, מי שנמצא על האדמה, אני פחות ממנו. הרמב״ם כותב את זה בפירוש בפרשת שמות, שלח נא ביה תשלח, כל אדם בעולם ראוי לשליחות זה יותר ממני. כן, אבל הכוונה בריאה, בריאה, לא הכוונה דווקא בן האדם, תואר האדם, כל אדם בריאה בעולם. זה המעשה המפורסם של הרמב״ם שאומר שאותו ישמעאל ישתין עליו. הוא אומר, היה לי יום שמחה בחיי שלא הקפאתי עליו, כן. המסע הכי שמח בחיים שלי זה היה. טוב רבותיי, נחזור בתשובה. נלך לעמוד מול המראה, נגיד, איך סגוע נפש. זהו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.